חזרנו אליי, שלום לעידן נצר שלנו ולדוקטור מיכאל טולצ'ינסקי, מומחה לאישור שיניים ולסתות. דוקטור טולצ'ינסקי, אישור שיניים אפשר לעשות בכל גיל, שזה דבר מדהים. תמיד חשבנו אצל הילדים, וברגע שהשיניים מתקבעות, שוין, גמרנו, אין אפשרות. אוקיי, אז התשובה לכך היא שאישור שיניים אפשר לעשות בעצם בכל גיל, כל עוד מנגנון האחיזה שמחזיק את השיניים הוא תקין ובריא. זאת אומרת שאין מחלות חניכיים, אין נסיגות חניכיים, והעצם שתומכת בשיניים היא בריאה. ואז זה בטוח ליישר שיניים, בכל גיל. זה מביא המון סיכויים להמון אנשים. נכון. אז באמת, איזה שיטות אישור שיניים יש? אנחנו מחלקים את האישור שיניים לציוד שניתן להוצאה מהפה, ויש תקופות שהמתרפא עצמו יכול להוציא את המכשיר, ואז הוא לא נמצא בתוך הפה, ויש את המכשיר הקבוע, כן. שזה הטבעות שאנשים מכירים שמודבקות על השיניים, עוד מעט גם נראה איזה סוגים יש. בוא נשאל אחרת, נגיד בן אדם מצטיין, עושה מה שאתה אומר, מרגע הגונג שהוא מגיע אליך עם הרעיון ליישר שיניים, מתי הוא יוצא בלי מתקנים, בלי ברזלים, בלי כל, תכף נראה מה, ועם שיניים ישרות ויפות. אוקיי, כל זה תלוי בחומרה של הבעיה. זאת אומרת, מה הבעיה של הבן אדם? אם מגיע בן אדם שיש לו שן אחד שלא מוצאת חן בעיניו, שהיא בולטת או שהיא מסובבת ושאין לה מקום, זה יכול להיות תהליך יותר קצר, זה יכול להיות תהליך של חצי שנה, הכי קצר זה חצי שנה? זה תלוי מה רוצים לעשות, אבל הטווח הסביר, אם יש משהו שעוד יותר קטן, אפשר תוך 3-4 חודשים, אבל זה סוג הדברים שצריך לראות. ומה הטיפול הכי ארוך שאתה זוכר מהפרקטיקה שלך? טיפול ארוך במקרים המאוד קיצוניים, שמעורבת גם בעקירת שיניים, ובעיה מאוד גדולה בשיניים, זה יכול להימשך בסביבות השנתיים, יכול להיות קצת יותר, כן. טוב, קיבלנו מושג. עכשיו, מה אנחנו רואים כאן במוניטור? בחרתי להציג פה מקרה שמתאים לטיפול באנשים מבוגרים, זה אותם הטבעות שמודבקות בחלק הפנימי של השיניים שלא רואים. כך נראה מתרפא שמגיע למרפאה, וזאת הבעיה שיש לו. אתם יכולים לראות ששתי השיניים שנמצאות לצידי השיניים הקדמיות, זה רווח מאוד גדול. הן פנימיות פשוט. הן שקועות בפנים, הנה, אני אפילו לא ראיתי אותם מרוב שהייתי... הן שקועות בפנים, והחיוך הזה, אני בחרתי לא להראות את הפנים, אלא רק את השיניים, החיוך הזה הוא לא יפה. הבן אדם הזה מגיע אחד הדברים שאנחנו מאוד משתדלים בטיפול במבוגרים, זה גם בזמן הטיפול לתת מראה. עכשיו, מה שרואים פה זה לא סוף טיפול. מה שרואים פה זה ההתחלה מיום שהדבקנו את הטבעות. כך, הטבעות מודבקות מבפנים, ובאזורים שהיה את החסר, יש פה שן דמי שמודבקת. עכשיו, כל זה מראה מאוד קרוב, אין פה את השפתיים שהן מורחקות, אבל בהחלט הוא יוצא עם תוצאה אסתטית. קודם כל שיש ככה קמופלאז' אסתטי, עד שיהיה אמיתי שלו. וככה זה נראה מבפנים. ככה זה נקרא לקראת תהליכים של סוף טיפול, אלה הטבעות שמודבקות מבפנים, זה החוט שמחבר. זה כואב הדבר הזה? אנחנו צריכים להגדיר כאב. אם זה אותו כאב שמצפים שכואב את השן שהולכים לרופא שיניים, אז לא. ההדבקה עצמה של הטבעות לשיניים היא לא כואבת. הכוח שמפעיל החוט על השיניים יוצר לחץ שביום, יומיים, 3 ראשונים עושה מתח, קושי קצת בלעיסה, קצת רגישות שעוברת. היא עוברת עד בעצם לפעם הבאה, שאז מפעילים עוד פעם כוח, והעניין של ההסתגלות לכל זה, זה מאוד מאוד אינדיבידואלי. עכשיו, זו תמונה בעצם, מה שראינו מבפנים, אז זה נקרא לקראת הסוף, זה הפעם, אנחנו רואים את שתי השיניים שהיו בפנים בתמונה הראשונה. מדהים. אז הן נמצאות כבר בקשת, החיוך הרבה יותר יפה. ותוך כמה זמן זה קרה, הדבר הזה פה במקרה הספציפי? התהליך הזה קרה תוך 1.5 שנה. 1.5 שנה. אז צריך לקחת בחשבון עד 2 סבלנות, אבל לעומת זאת, יש קטע נהדר. כמו עם תואר, כמו עם כל דבר. 2 יעברו בין כה וכה. למה שהם לא יעברו עם שיניים ישרות, מאשר בלי השיניים הישרות? ויש אבל את העניין האסתטי שהרבה מתביישים ללכת עם הברזלים האלה, אז בגלל זה הפטנט שהם פנימיים כאלה. נכון. אבל עדיין, אתה יודע, שאריות מזון, הלשון נתקלת בזה, וזה בוודאי מציק. ההבדל בין הטבעות הפנימיות לחיצוניות, שההסתגלות אליהם מבחינת הדיבור היא קצת יותר מורכבת. הנה, אנחנו נרים את זה ככה. אלה רגיל, זה מה שאנחנו היינו רגילים כשהיינו קטנים. הנה, וככה זה נראה הפנימיות, כאילו. מבחוץ לא רואים שום דבר. כן, זה נכון. אוקיי, הנה, נעשה ככה, מנשך כזה. ועכשיו, הנה, זה הפנימיות. עכשיו, מה אלה? זה חוט כזה? אלה בעצם, ככל שהטכנולוגיה השתפרה, גם ניסו למצוא פתרונות לאנשים מבוגרים. עכשיו, מה שרואים פה, הטבעות שהראית מברזל, הן עשויות מחומר שקוף. אבל החוט בכל זאת עדיין מתכתי. נכון. שזה מראה המלטאות, מה שנקרא, די ספוגי. עדיין נראה פחות, הרבה יותר אסתטי, אבל עדיין... ואנחנו מגיעים כמובן לרולס רויס של יישורי השיניים, שזה, איך אמרת קוראים לזה?
הנה, קודם כל, תראו איזה יופי, זה פלסטיקים כאלה, קשיחים על השן. ואני אוציא לך אחד שתוכלי להראות. לא רואים כלום, לא רואים. הנה שנייה, אחד מהם. כן. השיטה הזאת מורכבת מכך, יש פה מה שנקרא קשתיות. לדברים האלה קוראים קשתיות. זה חזק. כן. וואלה. קשתיות שקופות. הנה, בואו נראה את זה. זה פשוט כמו תבנית מדויקת של השיניים, אבל אם זה תבנית מדויקת של השיניים, איך הן לוחצות? אוקיי, אז השיטה הזאת היא שיטה מאוד מתוחכמת, מה שעושים, יש מעבדה אחת בעולם שעושה את זה, לוקחים מידה, שולחים למעבדה, נכנס למחשב, והתוכנת מחשב, לפי מה שתכניתו, יודעת להזיז את כל השיניים במרווח מסוים שמותר להזיז, יוצקת מודל, שהוא כבר קטן יותר, לפי מה שהתוכנה קבעה. ומכינים קשתית. ואז היא נכנסת בלחץ כזה. מקבלים סדרה של קשתיות. בשביל כל כמה חודשים מחליפים קשתית? כל 3 שבועות בערך. כל 3 שבועות. השיטה הזאת... בגלל זה היא השיטה הזאת יותר יקרה, כי צריך להכין הרבה קשתיות. ויש רק מקום אחד שעושה את זה, אז בהתאם זו טכנולוגיה מאוד מתוחכמת. זו טכנולוגיה שמתאימה לדעתי, אני אומר לדעתי בלבד, למקרים שאני לא מתכוון להזיז שם יותר מדי שיניים ולעשות תזוזות מאוד גדולות. אוקיי? כל דבר, עוד פעם, ברפואה הדבר הכי חשוב זה הבחנה והתוכנית טיפול. אבל מה שחשוב להדגיש, שבסופו של דבר, את המענה לבעיה אפשר לתת בכל המכשור. המכשור קיים בגלל הצורך האסתטי. של האסתטיקה וכמה בן אדם יכול להרשות לעצמו. נכון. תודה רבה רבה, יקירי. בבקשה. אנחנו רוצים לדבר עכשיו על יישור שיניים עם דוקטור מיכאל טולצ'ינסקי. בוקר טוב, רבקה. בוקר טוב. ואנחנו נתעכב יותר על הסמכים, אבל ראשית כל נזכיר, מיישרים שיניים, אני יודעת, באמצעות רסן. נכון. שזה? רסן זה בעצם מכשיר חיצוני שיכול לעזור לנו לבקר גדילה. הוא בדרך כלל טוב בגילאים שיש בהם גדילה, אצל ילדים. ובעזרתו אנחנו ממש יכולים לעכב גדילה של לסת עליונה, ולאפשר איזון של גדילת לסתות, ועל ידי כך קבלת פרופיל יותר יפה ועמדה יותר נכונה של לסת אחת לשנייה. ויש הפלטה הידועה? פלטה ידועה אפשר לעשות איתה הרבה דברים. בדרך כלל ישנם פלטות שגם באיתם אפשר לבקר גדילה. הפלטה הכי מוכרת זה פלטה שבדרך כלל ילדים מקבלים בסוף טיפול, כדי לשמור על התוצאה לאורך זמן. ואני ראיתי גם פלטה, הייתה פה באולפן, פלטה שיש בורג שנועד להרחבה כזאת. כמו שאמרתי, עם פלטה אפשר לעשות דברים נוספים, אפשר להכניס שם בורג, להרחיב את הלסת, אפשר לשים כל מיני קפיצים להזזת שיניים. זו שיטה טובה, אבל היא עדיין מוגבלת, כי לא ניתן לשלוט על כל שן באופן ספציפי. בואו נדבר על היהלום שבכתר, על הסמכים, שזה באמת עניין חדש בשבילי. אוקיי, סמכים באופן עקרוני זה משהו שעוזר לנו להתחבר לשן. הבחור הזה שהראית לנו תמונות שלו, בואו נתחיל להריץ את התמונות. תגיד לי אם הוא נעזר בשיטת הסמכים. אוקיי. אנחנו נראה כאן בחור עם ניבים מאוד בולטים, שזה מראה קצת ומפירי. מה שקורה, סמכים, ישנם כמה סוגים של סמכים. שם הסמכים, מה שכולם מכירים, זה הסמכים שמודבקים בחלק החיצוני של השיניים. ואז כולם רואים אותם, ואפשר להדביק את הסמכים, וזה מה שמיוחד פה בחלק הפנימי של השיניים, שבעצם אף אחד לא רואה שום דבר. שתי התמונות שנראו פה, בשניהם היו סמכים, פשוט לא רואים אותם. ושתי התמונות הראשונות היו בתחילת טיפול ובהתקדמות טיפול. מה שרואים פה זה איך השיניים נראות. מה שאת אומרת שהניבים בולטים זה בעצם ששתי שיניים שליד הניבים הן מאוד פנימיות ולא רואים אותם. ועוד מעט יעבירו את התמונות, יהיה אפשר לראות, ככה זה נראה מקרוב, שהשיניים בולטות פנימיים. ומה שעושים, מדביקים פה את הסמכים בתוך הפה. זה בתחילת הטיפול. לא רואים את השיני בזלת האלה, או שיני פח. לא, ממש לא. הכל מודבק מבפנים. עוד פעם, הייתה שם תמונה לפני הטיפול, וזה כבר איך שזה נראה בשלבים היותר מתקדמים. את יכולה לראות שהכל כבר התיישר ועומד יותר יפה. מה שמייחד את השיטה הזאת, שאם אנחנו רוצים לעשות משהו מאוד אסתטי, אפשר גם בהתחלה להסתיר את הדברים האלה. זאת אומרת, את אותם החללים הריקים שהיו באזור הקדמי, אפשר להדביק פסטות מפלסטיק על הרווחים האלה, כך שהבן אדם שעובר את האישור שיניים, יש לו איזשהו פתרון אסתטי מיידי. ואני רואה אפילו תום קרוז. המון אנשים מבוגרים פתאום הולכים עם כאלה לאישור שיניים. ישנה מודעות יותר גדולה. כל התחום האסתטי הוא תופס תאוצה. אנשים רוצים לראות יותר יפה. אבל אישור שיניים לא מוגבל לגיל? אישור שיניים ניתן להזיז בכל גיל.
מה שמשנה בין ילד למבוגר, זה הדברים המסביב שאנחנו יכולים לעשות. כמו שאמרנו קודם, שאלת אותי למה צריך רסן, למשל, אצל ילד. כדי גם לשנות את העמדה של הלסתות. עכשיו, מה שקורה, לא כל חיוך שהוא לא יפה זה רק בגלל שיניים. לפעמים גם בגלל עמדת הלסתות. לסת תחתונה שהיא אחורית מדי, נותנת מראה מאוד שקוע, מאוד לא יפה לפנים. אם את זה אפשר לסדר על ידי טיפול יישור שיניים בגיל מאוד צעיר, בגיל מבוגר זה לא ניתן בדרך הזאת. זה כבר כירורגי. באופן כירורגי ניתן, היום יש ניסיון רב עם זה, ואפשר לשלב יישור שיניים עם ניתוח שנקראת אורתוכירורגיה, ובעזרתם, בשילוב הטיפול המשולב, אפשר להגיע לתוצאות מאוד יפות. אני מאוד מודה לך, דוקטור טולשינסקי. תודה רבה. תודה רבה.